יפתח ישבור, כי יכרה ישבור, ונפל שם שור חמור, שלם ישלם בעל הבור. אתה זורק ברחוב מה שבא לך. קודם כל, אתה יודע שאסור בארץ ישראל לזרוק דברים על הרצפה, זה משכן המלך? מה אתה זורק דברים על הרצפה? מה זה אתה זורק? נגיד הנורמלי? מה זה? בית. זרקת קליפה של בננה, מישהו יחליק על זה? זה נאמר כי יפתח ישבור. עוד הרב, אתה שתית משהו לפני השיעור? בננה זה בו. זה מתחיל בבית וזה בבית, אבל זה בננה וזה בו. לא נשמה שלי. בננה זה בור. כל נזק ברשות הרבים שמי יכול להינזק ממנו, זה נקרא בור ברשות הרבים. שפכת מים, מישהו יתגלץ עליהם, אתה חייב. בכל הנזקים שלו. עברת עם אוטו בחורף. יש כאלה מאוד נהנים מזה, אתה יודע, אתה נוסע עם האוטו ויש שלולית ואתה מביא כזה קלץ, כזה פשוז. איזה כיף זה, אתה מביא זוז. זה לא כמו המכוניות של פעם, סוסית, אחרי בתוך השלולית, אתה נשאר בפנים, האוטו נכבה. פעם היו בורחים משלוליות, היום המכוניות נוסעים בתוך השלולית, נותנים גז, נהיה צונמי, צונמון כזה. מישהו הולך ברחוב מסכן על המדרכה, מקבל פתאום... אתה מקבל לתוך האוזן מים עם חול, עם אבנים, פתאום אתה עושה לך אבן מהפה. תגיד לי, למה עשית את זה? אתם יודעים שהרב זילברשטיין פסק פסק מפורש, מי שעשה את זה חייב לחבס לאותו אדם את הבגדים שלו, את החליפה שלו, חייב לשלם, ואם לא הוא גנב, מי הרשה לך לעשות את זה? אתה מזיק, ראית שיש שלולית, יש אנשים אומרים, למה אתה עושה את זה? תעצור, סלעת, אומרים פה בני אדם, מה אכפת לי, אני תצד, היית איזה... משוגע, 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 אתה הולך לשלם על זה. במזל שלך זה היה, אם היית משלם בעולם הזה, אם אין לך מזל עד שתשלם בעולם הבא, שלם, ישלם! אם לא שלם פה, אז ישלם שם! ברחת מהכרטיסן, זה לא אומר שלא יתפסו אותך. חכה שלי. כולם נתפסים. מי שזכה נתפס פה, מי שדחה לא זכה, תופסים אותו שם. זכית נתפסת פה. לא זכית נתפסת שם. חברים יקרים, בן אדם חופר בורות, עושה נזקים, תגיד לי, אתה השתגעת? מה אתה מזיק? מה אתה מזיק לאנשים? מה אתה גורם לאנשים ליפול? מה אתה גורם לאנשים נזק? יש כאלה? הוא לא הולך למוסך, אז הוא מחליף לבד שמן, פילטר. כל הכבוד לך, בן אדם, החלפת. טוב, כל הכבוד. למה לא תחסוך כסף? אתה יודע לעשות את זה, תעשה. למה הכביש צריך להיות עם שמן שמישהו יבוא יתגלג' פה? קח חול, תשפוך על זה, תעלים, תעלים את העניינים, שלא ינזקו מזה. למה אתה צריך לגרום למישהו לבוא להחלק ולשבור את הרגל, את היד, את הראש, את הפנים, אני לא יודע את מה, את השיניים שלו? למה? ואם חלילה זה יהיה הבן שלך או הבן שלך? לא צריך לחשוב על זה. כל אדם, תזכרו טוב רבותיי, עוד פעם, עוד סגולה. מי שיזהר לא להזיק לאחרים, שיהיה מובטח, בטוח, ברור לו, שלא יקרה לו כלום, ולא לבנים שלו לא יקרה כלום. אם אתה נזהר לא להזיק לאחרים ואתה מסיר נזק ומכשול בדרך, לא יקרה לבנים שלך כלום. למשפחה שלך, אתה שמור. מאיפה אני יודע? יש גמרא. אמרה סך דנית מספרת על רבי נחוניה חופר שיחין. מי היה רבי נחוניה חופר שיחין? היה, קראו לו רבי נחוניה, הוא היה חופר שיחין. מה זה חופר שיחין? הוא היה חופר בורות בירושלים, שיהיה בהם מים לעולי רגלים לשתות. שנה אחת מה קרה? באותם בורות שהוא חפר, הבת שלו נפלה בפנים, טבעה. באו, אמרו לו את מה שקרה. הוא רץ לרבי חנינא בן דוסא. הוא לא הלך לזקה, הוא לא הלך לזקה, הוא הלך לרבי חנינא בן דוסא. חנינא בן דוסא מלמד מלמד בניסים. לא, רבנו כך וכך. שעה ראשונה אמר רבי חנינא שלום. שעה שנייה אמר שלום. שעה שלישית אמר שלום. שעה רביעית באה אותה ילדה ברגליה. איך יצאת? אמרה להם, זקן וזכר של רחלים נזדמן לי והוציאני מן הבור. אומר רש"י, מי זה? אברהם אבינו. אברהם אבינו מה היה? מלך החסד. אתה עשית חסד? אברהם בא להציל את הבת שלך. שאלו את רבי חנינא בן דוסא, תקשיבו טוב, איך ידעת שלום? היא נפלה לבור מים, מה זאת אומרת? בור מים מתים. אמרו לו, אתה נביא? אמר להם, לא נביא אני ולא בן נביא אני. אלא כך מקובלני. בדבר שעסק בו אותו צדיק, ממנו ינזק? אין דבר כזה. אם הוא היה חופר בורות שדרך שם אחרים יהיה מה לשתות, יכול להיות שבא שלו תמות שמה? אין דבר כזה. תזכרו רבותיי, אם אתה תשמור שלא יקרה לאחרים משהו, לך לא יקרה.